אבל זה יורד למטה. אתה מצלם? אתה רואה? אני רואה, מה זה? תגיד, שתים יותר מדי? לא, לא, לא. לא, לא, כולנו רואים את זה. מה זה? חמישה עיניים. שיו! יו! מה זה? מה זה, אמא? מה זה, ראית? יו בנברות. ראית את זה? תראה, יש המון. הנה, תראי, תראי, תראי שמה. מה זה? אמא, לדור, אמא. אה, יש קבוצה שלמה שם, תראה. יו, זה לא אמיתי. מה זה? ראית את זה? וואו.